הדוקטור רוני פיפקו, שלום. שלום, בוקר טוב. יושב ראש הקלאב הוטל וגם סגן נשיא התאחדות המלונות בישראל. יש סגר, אין איים ירוקים. למה אתם בעצם נשארים פתוחים? אנחנו היינו פתוחים כל הסגרים, גם בסגר הראשון וגם בסגר השני. אנחנו מאמינים שמגיע לאזרחי ישראל לבוא וליהנות בתנאי הסב הסגול. אצלנו במלון, יש לנו מלון של 700 סוויטות, מאוד מרווחות, בין 50 ל-100 מטר כל אחת. זה כבר הפרסומת לחדרים, השאלה אם זה בכלל חוקי, כי אנחנו יודעים לפי תקנות הסגר שבתי המלון צריכים להישאר עם דלתות נעולות. בתי המלון לא צריכים להישאר סגורים על פי התקנות. אם תקראי את תקנה נדמה לי 2 או 7, בפירוש נאמר שאנשים יכולים להחליף מקום מגורים קבוע אחד בשני, גם אם זה לתקופה קצרה. ואצלנו יש לכם ולהם ולכל מי שמגיע, יש סוויטה עם מטבחון, עם מרפסת, ג'קוזים בהרבה מרפסות. יש לנו חדר שינה, חדר סלון. תעזור לי להבין משהו, תעזור לי להבין את הקומבינה. האם סוף שבוע נחשב גם חלופת מגורים? אם אני רוצה לנסוע לחמישי, שישי, שבת לילת, אני יכולה להגיד לשוטר במחסום, אני מחליפה מגורים לסופש. תראי, קודם כל לא מדובר בקומבינה, מדובר לעבוד לפי החוק. החוק מאפשר לנו, עשינו את זה גם בסגר הראשון וגם בסגר השני, אנשים יחליפו אווירה, ייהנו מכל מה שיש להם באילת, יכולים ללכת לים, אנחנו 100 מטר מהים, הם פשוט משנים מקום מגורים, זה לא קומבינה, זה מאפשר, החוק מאפשר את זה. תראה, דוקטור פיפקו, אנחנו כולנו זוכרים, אתה מדבר על הסגר השני, אז אני אזכיר לך מה שאנחנו כאן ראינו, את הסיפורים שזרמו אלינו, אנשים שהם בעצם, יש להם יחידות דיור אצלכם, לתקופה מסוימת, אתם הכרחתם אותם במרכאות או שלא במרכאות להגיע, הם הפכו להיות לקוחות שבועיים שלכם למרות שסגר. אנחנו לא מכריחים אף אחד להגיע אלינו, להפך, כמות ההזמנות אצלנו עולה על הביקוש. יש לנו בעלי יחידות שמעוניינים להגיע, זה בסדר, ומי שלא מגיע, למשל בתקופה הזאת, אנחנו דוחים אותו למשל ל-24 לינואר, שמקווים שעד אז ייגמר הסגר. אין לנו שום בעיה אם מישהו רוצה לדחות את השבוע שלו. אוקיי, כי זה משהו אחר ממה שאנחנו שומעים ביום בסגר השני. לצורך העניין, אם יש לי יחידת דיור לשבוע, אחד השבועות הקרובים, אני יכולה להתקשר אליכם, והפעם לא תגידו, אין לנו מה לעשות עם זה, באמת תאפשרו לי מועד אחר. אנחנו גם בעבר נתנו אפשרות, למרות שמבחינה חוקית אנחנו לא חייבים לעשות את זה, אבל אנחנו נותנים למי שמבקש בצורה הגיונית לעבור לשבוע אחר במשך השנה. אוקיי, טוב, אז אתה אומר בצורה הגיונית, זה גם נשמע כמו איזושהי כוכבית שצריך להתייחס אליה. מה זה בצורה הגיונית? תראי, אם מישהו יש לו שבוע בחורף ורוצה לבוא באמצע אוגוסט, צריך להיות הגיונית, אי אפשר לנצל את הסגר ברצון הטוב שלנו לעזור לאנשים. צריך להיות הגיונים לשני הצדדים. אוקיי, טוב, דוקטור רוני פיפקו, אנחנו נמתין ונראה אם באמת הדברים מתנהלים ככה. תודה רבה. תודה לך, תודה רבה.